שלום לכל תלמידי EasyWay, עכשיו נפתור את שאלה 18 בפרק עמותי 1, בחינת דצמבר 2020. קדימה לשאלה. מטילים קוביה לא הוגנת, כשהמספרים 1 עד 6 רשומים על פאותיה. הסיכוי לקבל את המספר 1 הוא X, הסיכוי לקבל את המספר 2 הוא 2X, וכך הלאה עד 6X. כלומר, הקוביה לא הוגנת, הסיכוי פה של כל אחת מהפאות להתקבל הוא שונה. אנחנו יודעים קודם כל באיזי זיהוי שלנו, שמדובר פה על שאלה של הסתברות. מה הסיכוי לקבל את המספר? אנחנו גם יודעים שסכום ההסתברויות שלנו תמיד שווה ל-1. אז אם הסיכוי לקבל את המספר 1 הוא x, הסיכוי לקבל את המספר 2 הוא 2x, הסיכוי לקבל את המספר 3 הוא 3x, 4x, 5x ו-6x. כל אלה יחד יהיו שווים ל-1. כלומר, אם אנחנו מחברים פה את כל הגורמים, 21x שווה ל-1. x, שזה מה ששאלו אותנו, אנחנו מחלקים פה את כל הביטוי ב-21, כל המשוואה, x שווה ל-1. חלקי 21, תשובה מספר 3.